אין לנו ברירה, אנחנו בתוך העולם הזה, איך אומרים? כאן ביתי פה אני נולדתי, במישור אשר על שפת הים. אשריכם, אשריכם, אז כן. פרוק תעשה לפיני בן חנה, שכזה שיכול לשמוע אותו בצרור החיים, בשאר כל צדיקי העולם, כהרף עין, ושיהיה בהיכל של רבנו, בהיכל הגוונים המשתנים. רבנו קרא להיכל שלו היכל הגוונים המשתנים. היכל הגוונים המשתנים, זאת אומרת שכל גוון, רבנו יכול להכיל את כל הגוונים. כן? כל הגוונים אפשר להכיל. רבנו מספר על העץ כזה, שכל חיות העולם וכל בריאות העולם יכולים לשבת תחת העץ הזה. אז בואו נבין מה יש לרבנו לתת. כי העם היהודי, בעצם אנחנו חיים פה, ואני